שלום לכם. אנחנו נפתור היום את שאלה מספר 22 מתוך מבחן מפמ"ר 2012. אז בואו נקרא את השאלה. אני כאן, אלעד ושירה קנו כל אחד ספרי לימוד במתמטיקה במחיר שווה, שימו לב, זה מאוד חשוב. לאלעד, זה אלעד, היו 70 שקלים יותר מאשר לשירה, ועוד אלעד שילם רבע מכספו. עכשיו נעבור לשירה, ושירה שילמה 60% מכספה. X מייצג את סכום הכסף שהיה לשירה. שימו לב, לפני קניית הספר. סמנו את הביטוי אלגברי המייצג את סכום הכסף ששילמה שירה עבור הספר. אז ככה, אמרנו ש-X מייצג את סכום הכסף שהיה לשירה, אבל לנו אמרו ששירה שילמה 60% מכספה, אז היא שילמה 60% מ-X. 60% אפשר לכתוב כ-60 חלקי 100, כשבר. ואם היא שילמה 60% מכספה, והיו לה X שקלים, אז היא שילמה 60 חלקי 100 מתוך X השקלים שהיו לה. אז אנחנו כתבנו את הביטוי הזה, וזה מתאים ל-4. זאת התשובה שלנו, 4. הנה זה. נעבור הלאה. אלעד ושירה שוב, אוקיי, מה שאמרו לנו כאן, בואו נכתוב את זה. ככה. אלעד יהיה כאן ושירה תהיה כאן. אלעד אמרו לנו שסכום הכסף שהיה, לא, זה X ועוד 70. נכון? לאלעד היו 70 יותר מאשר לשירה. אם לשירה היה X, לא היו X ועוד 70. עכשיו נכתוב את מה שהיה לשירה. סכום הכסף שהיה לה, שווה ל-X. מה נתון לנו? ששירה שילמה 60 חלקי 100 X. נכון? זה מצאנו בסעיף א'. ואלעד שילם רבע מכספו. ממה? ממה שהיה לו, X ועוד 70. רבע מתוך מה שהיה לו. זה מה שאלעד שילם. אבל אמרו לנו ששניהם, אלעד ושירה, קנו כל אחד ספר לימוד מתמטיקה במחיר שווה. זאת אומרת, אלעד שילם ושירה שילמה. אנחנו יכולים להשוות ביניהם. אנחנו יכולים לכתוב שרבע כפול X ועוד 70 שווה, עכשיו נחליף צבע, נעבור לשירה, ל-60 חלקי 100. כפול X, כן? שווה. אמרו לנו שזה שווה. אז זאת המשוואה שלנו ואנחנו ננסה לפתור אותה. מקווה שעד עכשיו זה ברור. מה הדבר הראשון שאני רוצה לעשות? אני רוצה להכפיל ב-4. אז אני מכפילה ב-4 ואני מקבלת. כאן אני יכולה לצמצם, נכון? 6 חלקי 10, אז 4 כפול 6 חלקי 10, x שווה, 4 כפול רבע זה 1, פה יש לי x ועוד 70. 24 חלקי 10, x שווה ל-x ועוד 70. אם אני עכשיו מחסירה x, משני אגפי המשוואה, מינוס x, וגם כאן מינוס x, אז אני מקבלת ש-24 חלקי 10 x מינוס x שווה ל-70. עשרים וארבע חלקי עשר זה בעצם 2.4.
מינוס 1 כפול x שווה ל-70. 2.4 פחות 1 זה 1.4, x שווה ל-70, ואם עכשיו אני אחלק את שני אגפי המשוואה ב-1.4, אז אני מבודדת עכשיו את x, ו-x יהיה שווה 70 חלקי 1.4, אם אני מכפילה פה ב-10, ואני מכפילה פה ב-10, אז אני מקבלת 700 חלקי 14. 7 נכנס ב-14 פעמיים, פה נשאר לי 100 חלקי 2, זה יוצא ל-50. אז x בעצם שווה ל-50 שקלים. לשירה היו 50 שקלים. יפה, זאת התשובה שלנו, וזה גם סוף השיעור, ואני מזמינה אתכם להיכנס לשיעורים נוספים ולהתראות בשיעור הבא.